נמצאים כבר על הבמה דוקטור פנינה ליפשיץ' אבירם מהקריה האקדמית אונו. פנינה היא מרצה בקריה האקדמית והדוקטורט שלה עוסק בהיבטים משפטיים של קטינים במערכת המשפט, והפאנל יעסוק בסודיות וחיסיון, ואני הוספתי האומנם. ופנינה תציג את אנשי הפאנל ואת הסוגיה, בבקשה. שלום, אני רואה שנשארו חלק מהאנשים, אני מקווה שהחלק יבואו תמיד בהפסקה מבריזים. אני מקווה שהפאנל שלנו יהיה מעניין לפחות כמו הפאנל הקודם. אני לא באה מהעולם הפלילי, אני באה מהעולם הטיפולי למחצה. איזה מחצה? יש לי חתן דוקטור לפסיכולוגיה ובן עובד סוציאלי. זאת המחצה. ובעל גניקולוג שזאת צרה בפני עצמה, ובן גניקולוג שזאת צרה מאוד גדולה. אז אני משפטנית, אז אני רגילה שכל היום תוקפים אותי. אתם עורכי הדין, אתם מערכת המשפט, והיום הייתה כותרת בעיתון הארץ שלא קראתי את התוכן שלה, אבל הכותרת הייתה הרופאים נגד עורכי הדין או משהו כזה, הרופאים בחבורה אמרו לי. אז עד כאן הקטע הפולני אבל האמיתי מאוד של עולם הטיפול, כיצד הוא חודר לחיי המקצועיים. ולכן את עבודת הדוקטורט שלי, כמו גם ספר בנושא, כתבתי על הסכמה של קטינים לטיפולים רפואיים. כשאני הגשתי את ההצעה לכתוב את הדוקטורט, היה מי שפסל את הנושא, על אף שטרם היה לו תוכן. היה מי שאמר שקביעת זכויות לקטינים יש בה משום פגיעה באוטונומיה של המשפחה, בשלמות המשפחה, בסמכות ההורית. היום סקופ עולמי שציינתי אותו לפני כמה זמן למען האתיקה וגילוי הנאות בכנס אחר, היה שבימים אלה סיימה מועצה לפדיאטריה של הילד מטעם משרד הבריאות ומשרד המשפטים עבודת הכנה של שנתיים, ובימים אלה מוגשת הצעת חוק לכך שתוכרנה זכויות של קטינים לקבל החלטות בעצמם ככל שמדובר בטיפולים רפואיים. טיפול רפואי משמעו גם טיפול פסיכולוגי. אז היום אנחנו יודעים שהחוק עשוי כמקשה אחת. לצערי הרב, עדיין במדינת ישראל הרגולטור לא נתן את דעתו על כך שלקטינים יש זכויות. יש זכויות מבחינה זאת שמותר להם לומר את דברם, להשתתף בהחלטות שנוגעות אליהם, לומר מתי אני רוצה שהסוד שלי יתגלה ומתי לא, לומר לעתים דעתי שונה, במיוחד בגיל ההתבגרות, שכולכם יודעים מה הוא ומי הוא, לרבות הסכנות בגיל הזה. אנחנו הילדים רוצים לבוא ולומר את דברינו ושנשמע בכבוד הראוי, באמת הראויה. אז כן, אז לקח לנו 5 שנים כדי שמישהו ירים כפפה מעל כנס, מעל במה זו, בקריה האקדמית, שבאנו ואמרנו לילדים יש זכויות. יש אמנה בינלאומית לזכויות ילדים. אמנה משנת 1989, אושררה במדינת ישראל. ישבה ועדה על המדוכה שנים רבות בראשות כבוד השופטת בדימוס סביון הרות לוי, שאנחנו נהננו מדבריה היום. הגיעה למסקנות, עברה את דברה, דבר לא נעשה. בעוונותינו כי רבים, הנה הגברת רות לוי מצטרפת, אכן יודעת שזה נכון שלא נעשה דבר. בעוונותינו כי רבים, מצאתי כתבה בעיתון מלפני יומיים שכותרתה דוח של האום: ישראל אינה שומרת כראוי על זכויות של ילדים. בעוד בעולם מציינים 21 בנובמבר 2010, לא לפני 5 שנים, לא לפני 20 שנה, היום במדינת ישראל המודרנית, דוח של האום: ישראל אינה שומרת כראוי על זכויות של הילדים. בעוד בעולם מציינים את יום זכויות הילד הבינלאומי, מתברר כי ישראל אינה מקפידה על יישום אמנת האום בנושא. ישראל לא אימצה שום אסטרטגיה או תוכנית פעולה לאומית לזכויות הילד. ואני מיד אומר מילה מהם זכויות הילד, מהי טובת הילד, ומי אנחנו שנחליט, אנחנו המשפטנים. כך קבע דוח של ארגון הסיוע של האום לילדים יוניצף. עוד מציין הדוח כי על אף חקיקת כמה חוקים בנושא זכויות ילדים, הרי שישראל אינה מקפידה על יישום יעיל של חוקים אלה. אז מה אנחנו עושים היום? מה עושה מרכז נוגה? מאחר ואני גם המנחה, וברוב עוונותיי גם מרצה, או מיני מרצה אם תרצו, כי הגברת הפרקליטה שהייתה אמורה היום לשאת את דבריה החכמים, לא יכלה לבוא מחמת שביתת הפרקליטים. אז אני אומר את דבריי, לא אמר את דבריה כי היא מדיסציפלינה אחרת, אבל אני אבוא ואני אומר שבדיסציפלינה שלי, שהיא חיבור בין אתיקה מקצועית
שעליה, על ההייטק המקצועית של העובדים הסוציאליים יכבד אותנו בדברם, בדבריו, מר, סליחה, תרשו לי, מר, רגע, תן לי להגיד את זה יפה, מר נחום מיכאלי, עובד סוציאלי בכיר, יושב ראש הוועדה לאתיקה מקצועית של איגוד העובדים הסוציאליים, והוא ידבר על הפן הטיפולי, על האתיקה הטיפולית, על הסודיות והחיסיון, ועורכת דין טלי מהמרכז מנוגה, מהמרכז שלנו, תדבר על הפן המשפטי. וכמו שני עיגולים שמשיקים זה לזה, עולם המשפט ועולם הטיפול, אנחנו ננסה לבוא ולמצוא את המודוס, את נקודת האיזון ביניהם, כאשר זו קשה במיוחד, ואם אני אטפטף בטפטפת מאוד דקה את הנושא של זכויות ילדים כפי שהן נראות על ידינו, על ידי המטפלים, גם על ידי המשפטנים שנוגעים בנושא, לעומת טובת הילד כפי שזו נקבעת על ידי מי אם לא מי שמחליט עבור הילד, טובת הילד אינה עולה בהכרח בקנה אחד עם זכויות הילד. כשהתכוננתי לדבר כמה מילים על ההרצאה של היום, שאלתי את בני שלומד עבודה סוציאלית ובא מתחום מדעי ההתנהגות, איך אני אבוא לפני הפורום המכובד הזה, שכולו אנשי טיפול, ואומר לכם, אני כמשפטנית שחותרת לעשיית משפט, אני כבר מבינה שצדק זה לא תמיד מה שאנחנו יכולים לעשות. איך אני אדבר על סודו של המטופל, על סודו של הילד, על סודו של הילד הנפגע, והרי אנחנו מדברים בהתעללות מינית. איך אני כעורכת דין שיודעת שבמדינת ישראל קיים חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, שקובע שאדם כשר לזכויות וחובות מרגע והיוולדו ואילך, וקובעת את גיל הבגירות המשפטית כגיל 18, בלי לשים לב אל הקוגניציה, אל ההתפתחות, אל הבגרות, אל רמתו של הילד, בלי מתן פתחון פה לילד. איך אני יכולה לבוא ולומר דברים בשם חובת הסודיות אל מול שבירת החיסיון, אל מול גילוי המידע? אמר לי הילד את הדימוי הבא, הנער, אמר לי את הדימוי הבא, אמר לי, אנחנו אנשי הטיפול, סטודנט שנה ב', אנחנו אנשי הטיפול, אם תסלחו לי, בצניעות הרבה, איננו בעלים של המידע, הוא לא שלנו. אנחנו האנשים שבידיהם פנס, אבל אנחנו רוכשים את הידע, ובמרבות הימים משכללים אותו, להאיר בפנס הזה לנבחי נפשו של המטופל. והוא ימצא לאורו של הפנס את דרכו. הוא ימצא לאורו של הפנס את אותם דברים אשר בנבחי נשמתו, ואשר אלה העלולים לגרוע מאיכות חייו או לנתב אותו לחיים טובים יותר. אז כן, אז אם זה תפקידו של המטפל, להחזיק את הפנס ולדעת איכן להאיר, אז של מי הידע? של מי הסוד? הסוד הוא של המטופל. הסוד איננו של הורי המטופל כאפוטרופסים שלו. הם לא אלה שיוכלו לבוא ולהתיר את השימוש בסוד. הם לא אלה אשר כאפוטרופסים שלו יוכלו לכפות על מתן הסוד. ובנימה אנטי-פטרנליסטית זו, הרשו לי לבוא ולומר שגם בתי המשפט לא מן הראוי שהם השתמשו במידע אשר עלה מהמראה שנגלה לעיניו של המטופל בעזרת אותו פנס. הם לא אלה אשר יוכלו, כמו שאנחנו אומרים המשפטנים, להרים את המסך ולגלות את סודו ואו קלונו ואו נשמתו ואו מה שהוא חושף ברבים. לא זה החוק. טלי תאמר את זה ותאמר את זה היטב מבחינה משפטית. אין לי שום ספק שמי שאמון על האתיקה המקצועית של המטפלים יבוא ויאמר לכם, כי גם הקוד האתי של הפסיכולוגים וגם הקוד האתי של, של העובדים הסוציאליים מדבר על שמירה בסוד של כל מידע שמגיע. כל מידע שמתגלה במהלך טיפול הוא סוד, הוא סודו של המטופל, תרצו לומר רכושו של המטופל. ואז תשאל השאלה, וכיצד נעשה משפט אם אותו סוד לא יבוא על דוכנו של השופט, על שולחן הפרקליטות? כיצד נעשה שימוש במידע לטובתו? אז אני אומרת, בואו נמצא את נקודת האיזון.
נקודת האיזון היא באמת ביכולת של פקודת הראיות, שנותנת את הגושפנקה לבית המשפט להרים מסך, ולכפות במקרים מסוימים להסיר את החיסיון. החיסיון של המטופל. אגב, עורכי דין אינם יכולים, או אין רשות לבית המשפט, ואין סמכות לבית המשפט, להסיר את חסיונם של עורכי הדין. כשלקוח אומר לי משהו כעורך הדין, אפילו יבוא למשרדי בסכינו מטפטפת בדמה של אשתו. אי אפשר לכפות עליי לומר את המידע הזה בבית המשפט. כך נקבע בחוקי האתיקה של עורכי הדין. והנה כשמדובר בפסיכולוגים ובעובדים סוציאליים, אם יהיה לי זמן אני גם אקריא לכם את הסעיפים הרלוונטיים אשר אין ספק שאתם מכירים אותם טוב ממני, יכול בית המשפט לבוא ולכפות גם על העובד הסוציאלי וגם על הפסיכולוג ולומר אמור לי מה אמרו לך. יבואו הסנגורים של אותו עבריין מין ויבקשו לראות את כל מה שנאמר. ובית המשפט הוא אשר יעשה את האיזון הראוי. הוא אשר יקבע מתי אפשר ומתי אי אפשר. כשבית המשפט הוא הפוסק, אין לנו חוק שאומר לו מה הם אבני הדרך, מה הן האינדיקציות, האם זכויות הילד נוכח עיניו, האם טובת הילד נוכח עיניו, או שמא טובת ההורים נוכח עיניו, וטובת החברה נוכח עיניו. הזכויות של מי עומדות כאן על הקו בבית המשפט. ולפני שנכנסנו להרצאה, אמרתי לדנה, אולי צריך למנות אפוטרופוס אד הוק לאותו קטין, מישהו שישמור על זכויותיו, לא הוריו. אתם יודעים שבחוק הישראלי יש רק מקום אחד בחוק, שבו אדם אחד יכול להחליט במקום אדם אחר, מבלי שנבדקו כישוריו של המחליט, ומבלי שנבדק רצונו של זה אשר מחליטים בשבילו, הורים בשם ילדים. ולצערנו הרב, מקרי האביוז הכי גדולים, ההתעללות והזנחה הכי גדולים, קורים דווקא בתוך המשפחה. המקום שאמור להיות המקום הכי חם, הכי מחבק, הכי תומך, הכי נמצא שם כשאנחנו צריכים. שם מתרחשים מעשי ההתעללות הכי גדולים. אז מה זה אומר? זה אומר שהורים תמיד, לא תמיד, יכולים להחליט בשם הילדים. זה אומר שמדובר בשתי ישויות נפרדות. זה אומר שצריכים לעתים למנות אפוטרופוס שיראה רק את זכויות הקטין וטובתו מנקודת ראות של זכויותיו. אומרת לי דנה, יש לי סקופ עולמי. אני לא אגיד לכם, אני אתן לרשות לספר את הסקופ, זה הפרומו, אני להקת החימום שלך. אז אתם תחכו לשמוע איזה פסק דין. היא אומרת, כיוונת לדעתם של גדולים, והייתי מאוד מבסוטה. אז כן, אנחנו פה קולו של איילת, שפרופסור שוורט ציין אותו. אנחנו בכנס הזה מדברים על הילד, על הזכויות שלו, על הרצונות שלו. יש כבר מספר חוקים בספר החוקים הישראלי שרואה את זכויות הילד מנקודת ראותו של הילד. יש חוק לגילוי נגפי איידס, ילד בן 15 יכול לבקש להתאשפז אם הוא מרגיש שהוא עומד לפני התקף, בטח אתם יודעים את זה, על אף התנגדות הוריו וללא הסכמתם. קטינה יכולה לעבור הפלה ללא הסכמת הוריה, היא לא יכולה לקבל גלולות דרך אגב ללא הסכמת הוריה, רק הפלה. חוק נהדר, קוהרנטי, שלם. קטינות יכולות, קטינים, חוק, יש לנו חוק החולה הנוטה למות, קטינים יכולים לבחור, כמובן בהתקיים תנאים מסוימים בחוק, שאת שנת חייהם האחרונה הם רוצים לבלות בטיול בעולם ולא בבית חולים מחוברים לכל מיני מכשירים, אם כך הם בוחרים והוריהם בוחרים אחרת. אז כן, יש לנו גדר של חוק אחד, יש לנו פרצות בזווחה הזאת, אתם יודעים, כמו גדר עם חורים, אבל חור מרכזי אחד טרם נתן עליו ומחוקק את דעתו, הפסיקה כבר כן, וזה זכויות הקטין מנקודת ראותו של הקטין. אז שני העיגולים האלה המשיקים ביניהם, הסודיות שהיא מעולם הטיפול ומוטלת על המטפלים בבחינת שמירת סודו של המטופל, והחיסיון שהוא מוסד או מושג, אם תרצו לומר, משפטי מתחום פקודת הראיות, על נקודת המשיק ועל הדרך להאזן בשני הדברים הללו. נשמע היום שני מרצים משובחים, כמו שאמרתי, מתחום הטיפול הנפשי, יושב ראש ועדת האתיקה של עובדים הסוציאליים, ומתחום המשפט,
טלי שלנו ממרכז נוגה, שהיא מומחית, אני לא אציג כל אחד בתחומו, אני לא אפריע להם לדבר, שהיא מומחית בתחומה אחת ומיוחדת במינה, כשמדובר בילדים נפגעי עבירות מין, נושא שהוא בנפשנו, ואני אתן להם את זכות הדיבור. תודה על ההקשבה. נראה לי שאין דרך טובה יותר להתחיל לדבר על חיסיון מאשר לגלות לכם סוד. הפאנל הזה, חברים, הוא פאנל רדוף, ויש שניים שרודפים אותו. האחד הוא בחור בן 19, אולי 20, שפגשתי לפני כ-5 שנים, כשבא להתייעץ איתי לגבי הגשת תלונה על התעללות מינית שעבר בתור ילד על ידי מורה. ונתתי לו הסבר מפואר על ההליך הפלילי ועל זכויותיו, ובסוף ההסבר המפואר הזה, במקום להתעלף מגודל ידיעותיי ופאר ההליך הפלילי, הוא שאל אותי, תגידי, ואת הדברים שאמרתי לפסיכולוג שלי בשנים האחרונות, גם יבקשו לחשוף? וזו תשובה שככה, אני מודה שניסיתי ללכת סביבה. אמרתי, תראה, יש פה שאלה של רלוונטיות, ואני לא בטוחה, ואני... בסופו של יום התשובה האמיתית היא, אני לא יכולה להבטיח לך שלא. הבחור הזה, אני חייבת לומר שהוא לא חזר להתייעץ שוב, ועד כמה שאני יודעת גם לא הגיש תלונה. הרודפת השנייה של הפאנל הזה היא צעירה שעברה פגיעה מינית על ידי גיס שלה. והיא הודיעה לי, אפילו לא שאלה, שהיא אין לה שום כוונה ללכת לטיפול נפשי עד שההליך הפלילי יסתיים. אמרתי, למה את? להפך, את צריכה את כל הכוחות, את צריכה את כל העזרה, את צריכה את התמיכה. היא אמרה לי, אני לא אתן לאף אחד לגעת לי בנפש, במקומות שאני לא מוכנה שיגעו בהם. והדרך שלה למנוע את זה ולעצור את זה, היה פשוט לא ללכת לטיפול עד שההליך הפלילי יסתיים. כמו שפנינה ציינה, דוקטור ליפשיץ אבירם, אנחנו ככה לא פורמליים. לו היה מדובר ביחסים ביני לבין הלקוחות שלי, התשובה שלי הייתה פשוטה הרבה יותר. אין בית משפט שיכול להורות לי להוציא את הדברים שנאמרו במסגרת יחסי עורך דין לקוח, להוציא אותם החוצה, אלא בהסכמתו של הלקוח. הדבר נכון גם לגבי כהן דת, ויש דיון מרתק האם הוא רק כומר, האם הוא רק כומר קתולי, ואני אחסוך מכם אותו. ולמה בא העניין של החיסיון? כי ללא האמירה הזאת של חיסיון, חייב כל אחד ואחד מאיתנו לציית לצו של בית המשפט כשהוא מזמין אותו לבוא ולהעיד. וברגע שאדם הוא עד, הוא חייב לבוא ולהעיד על הדברים שהוא יודע ולענות על שאלות בית המשפט. החיסיון הוא למעשה איזשהו מנעול קטן שניתן לבעלי מקצוע מסוימים בהקשרים מאוד מסוימים על החובה הזאת לומר את כל האמת ורק את האמת לבית המשפט. וכאן נכנס החיסיון של ביחסי טיפול, של רופא, פסיכולוג, עובד סוציאלי, הדברים הם דומים, כך שאני אחסוך מכם כל פעם את הפירוט. וביחסי טיפול אומרים, יש חיסיון. יש חיסיון, נכון, המטופל נכנס לדלת, נכנס לחדר, סוגרים את הדלת, הפאנל הקודם נקרא כשהמשפט נוקש על דלת חדר הטיפול, הפאנל שלנו הוא כשהמשפט פורץ בביתה. את חדר הטיפולים, כי למעשה האמירה הזאת של יש חיסיון בין מטפל למטופל היא נכונה. הבעיה היא, וזאת הסיבה ששונאים עורכי דין, שיש פה אבל. כי יש שני מצבים שבהם ניתן להסיר את החיסיון הזה. המצב הרגיל, נאמר, מוכר יותר, הוא באמת העניין של המטופל ויתר על החיסיון. וזאת ככה אמירה משמעותית. אבל מה זה אומר ויתר על החיסיון? זה אומר שכשהוא היה בתחנת המשטרה, ילד בן 15, ושאלו אותו, תגיד, אכפת לך שאני אדבר עם הפסיכולוגית שלך? והילד אמר, לא, כבר שפכתי כל מה שהיה לי לשפוך פה בחדר החקירות. האם זה באמת ויתור? לשמחתנו, בית המשפט קיבל את העמדה שלנו שכאן נדרשת הסכמה מדעת. בדיוק כמו ניתוח אלקטיבי, אם תרצו. צריך לא רק לדעת מה המשמעות של ההסכמה, כי לא אכפת לו שהשוטר יראה, או אפילו הפרקליט יראה. אכפת לו למשל שהנאשם יראה. כי החומרים האלה, צריך להבין, הפרוצדורה לרוב מגיעה בשלב מאוחר יותר. כלומר, כשסנגור
לפני שהוא מבקש את עדות, לפני שהוא מגיע לחקור נגדית את המתלונן או המתלוננת, מבקש לדעת הכל עליהם. דרך מאוד טובה היא לבקש את כל החומרים, ואנחנו מדברים גם על יומנים אישיים, גם על חומרים פסיכולוגיים, פסיכיאטרים, דוחות סוציאליים, דוחות מבית הספר, כמיטב היצירתיות של אותו סנגור. ועכשיו הדבר הזה היה לרוב, לפני ככה תיקונים מאוד משמעותיים שהיו בפסיקה, היה מגיע לפרקליט, והפרקליט היה בוחן ושואל את עצמו, האם זה מועיל לי לתיק, האם זה לא מועיל לתיק, האם זה טוב לציבור או לא טוב לציבור. ואם זה היה לא פוגע בתיק, אין שום מניעה למסור את כל החומרים, כשאנחנו מדברים על לפעמים סיכומי טיפול של שנים, שגם לא קשורים לאירוע, אלא קשורים להרבה מאוד מערכות נוספות. בשלב הבא, אומר לי בית המשפט העליון, אומר, חברים, זה הליך פסול. במצב שבו מתבקשת חשיפת חומרים של נפגע עבירה, ברובות הימים זה גם יהיה של עד, נדרשת הבעת העמדה שלו. כלומר, יכול נפגע עבירה לבוא ולהביע עמדה. התקדמות נוספת שהצלחנו להגיע אליה, שהיום אנחנו דורשים להצטרף בתור צד להליך. כלומר, כלל האצבע הראשון שכל סטודנט שנכנס לקריירה האקדמית ולומד משפט פלילי שנה א', שהוא לומד שמשפט פלילי זה מדינה נגד נאשם, פתאום בהליך הקטן הזה של מסירת החומרים, של חשיפת צפונות נפשו, פתאום ההליך הוא קצת שונה. הוא הופך להיות נאשם שמבקש את החומרים, נגד אחד, מדינת ישראל בסוגריים, האינטרס הציבורי, שתיים, נפגע העבירה. ונפגע העבירה הזה מגיע מלווה עם עורכי דין, הרבה פעמים, אם לא כמעט תמיד, עורכי דין של מרכז נוגה. ואז נאלץ הסנגור להתמודד לא רק עם פרקליט שככה בוחן את התוצאה הסופית, אלא גם עם עורכת דין טלי אייזנברג המעצבנת, שלא מסכימה אף פעם לדחיות של דיונים, ומסרבת למסור חומר לפני שהיא רואה אותו. מה אכפת לך? זה בסך הכל הייתה פגישה אחת עם פסיכיאטר. מה לעשות שאותו פסיכיאטר במשך שעה ראיין את הנפגעת על כל מה שקרה לה כל החיים, וגם חיווה דעתו עליה, על אופייה ועל על איך שהיא נראית. וגם זה קורה לנו. ועכשיו גם נשאלת פה השאלה של ההסכמה. אנחנו לא מסכימים לשום מסירה של חומרים לפני שאנחנו רואים את החומרים האלה. כי אין דרך לדעת מה יש בפנים. אנחנו, כלומר הלקוחות שלנו בעצם הנפגעים, יחד איתנו, ואנחנו בוחנים בעצם מה יש בפנים. והרבה פעמים השאלה המעניינת היא שאלת הרלוונטיות. אם הדבר היחיד שקרה זה שנפגע עבירה מיד אחרי הפגיעה הלך לטיפול פסיכולוגי, ומאז בשלוש השנים האחרונות דיבר אך ורק על הפגיעה, יש בזה רלוונטיות, יש לזה ערך. תשאלו אם זה מועיל לי, אם זה מזיק לי, זאת כבר שאלה נפרדת שאני לא יכולה גם לשלוט בה. אבל השאלה הראשונה שנשאל היא האם זה רלוונטי. כי בתוך היחסים הטיפוליים, ואתם יודעים את זה הרבה יותר טוב ממני, אפשר לדבר על הפגיעה שעברתי לפני שנה על ידי מישהו שהכרתי באינטרנט, אבל זה מיד התחבר גם ליחסים עם אמא ואבא וסבתא, ואפשר ללכת ככה עוד הרבה דורות וכיוונים אחורה, שהדברים האלה הם לא רלוונטיים. ומה קורה כשאותו מטופל מסרב למסור את המידע, בעצם מסרב לוותר על החיסיון? הדבר מגיע לבית המשפט. ובית המשפט מוסמך לוותר על החיסיון ולבקש להעביר את החומרים לידי הצד השני, הסנגור והנאשם, אם הוא מצא כי הצורך לגלות את הראיה לשם עשיית צדק, עדיף על העניין שיש לא לגלותה. בסיטואציה הזאת, בעצם אנחנו מבקשים מבית המשפט בקשה מאוד חריגה. אנחנו אומרים לו, תסמוך עלינו. אני הסתכלתי על החומר, אני מבקשת לטעון שהוא לא רלוונטי. חרף עיניי היפות, הן לא יפות, אתם לא מפספסים כי אתם רחוקים, בית המשפט פעמים רבות חשדן ותוהה בינו לבין עצמו מה יש באותם חומרים, שהרי למה לנפגעת לסרב למסור אותם? ואני תמיד מסבירה שאצלי בחשבון הבנק אין כלום, ובכל זאת אני מבקשת שלא יחדרו ויבדקו מה יש בפנים. ובצורה דומה ואפילו קיצונית הרבה יותר, בחדר הטיפולים אין מה להסתיר חוץ מכל מה שקרה לי בנשמה בכל השנים האחרונות. המבחן שבית המשפט קבע היא בעצם זכות הנאשם למשפט הוגן. וככה ענת גור התחילה את יום העיון בלומר שהדין הפלילי עוסק בהגנה על הנאשם מפני כוחה של מדינה.
וזאת בדיוק הנקודה. כי כלל האצבע הוא זכותו של הנאשם למשפט הוגן. אם האפשרות שהיא תיפגע היא רחוקה ובלתי משמעותית, אז החומר לא יימסר, אז לא יוסר החיסיון. חשוב לי מאוד להדגיש שכל חומר שנכתב, וזה כלל האצבע הנכון, כל חומר שנכתב מתוך הנחה של חיסיון יכול להגיע לבית המשפט, יכול להגיע לצד השני, ויכול לשמש בתוך ההליך הזה, למשל בהקשר של חקירה נגדית של מתלוננת. בתוך זה גם תשאלו, מה קורה עם תרשומות אישיות? איך אני מבחינת זמן? אוקיי. בתוך זה תשאלו, מה לגבי תרשומות אישיות? שהרי חוק זכויות החולה וגם חוק העובדים הסוציאליים אומר, עושים תיק רפואי, מנהלים רישום של הדברים שקורים בפגישה. אבל מה עם המחשבות של המטפל עצמו? זאת שאלה שנדרשנו לה, אגב, בהקשר להייפו שקיבלתם. לא, כולם קראו, כולם הכינו. ובעצם נשאלה השאלה, האם התרשומות האישיות של אותה מטפלת, של אותה עובדת סוציאלית לגבי הילדה שנפגעה, האם על זה חל חיסיון? ושל מי החומר כאן? של מי החיסיון כאן? ומה ניתן לעשות כדי למנוע את ההסרה של אותו חיסיון? בית המשפט, גם במקרה הזה, בית המשפט המחוזי בירושלים, קיבל את העמדה שלנו. כיוון שבאמת בחומרים שהיו מסומנים כתרשומות אישיות, אכן היה מדובר בתרשומות אישיות, במחשבות של אותה מטפלת, בהדרכה שהיא קיבלה, ובית המשפט קיבל גם את הטענה שיש עליהם חיסיון, וגם את הטענה שאין למסור אותם לידי הסנגור ולידי הנאשמים. ברישום, בכל זאת, צריך לבוא ולהקפיד שהרישום נעשה על מה שאנחנו רואים, ולא המשמעות שאנחנו מבינים מזה. העובדה, תמיד נותנת דוגמה בכלל מתחום הביולוגיה, שיש איזשהו סוג של אוגר שלפני קרב מתחיל ללקק את כפותיו ואת פניו. ואז, אוקיי, סוף האוגר. ואז החוקרים כתבו, האוגר מתנקה לפני הקרב. ברור שבסופו של דבר, אחרי מחקר מעמיק יותר, היה ברור שזה לא הסיפור, אבל זאת המשמעות שהם נתנו. חשוב לא לספר על האוגר שמתנקה. חשוב לספר על תנועת הכפיים, חשוב לספר על הבכי בטיפול, חשוב לספר על ההתלבטויות, חשוב לספר לא מתלבטת האם היה או לא היה. יש פה שאלות מסובכות הרבה יותר מזה, אבל כן מותר לדבר על סימן השאלה ששמים, או שלא לומר, מעדיפה לחשוב שאולי זה לא היה, למרות שהדברים הם אחרים. אני רק אסכם ואומר שהמערכת המשפטית בעיניי היא חיונית. ואני נתלית באילנות מאוד גבוהים, כי פרופסור טיאנו אמר, זה חשוב, ההליך הפלילי הוא בעל ערך, ובעל משמעות, והענישה, והאמירה, הכותרת, הדברים שנעשו, הם לא ראויים, לא מקובלים, ויש להעניש עליהם בחומרה, היא אמירה קריטית. והטיפול הוא טיפול חיוני. כששני הדברים האלה חייבים לחיות ביחד, גם תחת חיסיון, שכמו שאמרתי, תמיד גר עם האבל הזה. צהריים טובים לכם, אז ככה, נכוון את הדברים שיהיו כמו שצריך, אז באמת צהריים טובים, שמי נחום מיכאלי, אני עובד סוציאלי, בתפקידי לפרנסתי, מה שנקרא, אני עוסק בטיפול בנפגעי אלכוהול והימורים, במסגרת עמותה, מנהל ארצי, ואני כאן נמצא על הכובע, שנקרא, ההתנדבותי שלי, של יושב ראש הוועדה לאתיקה מקצועית של איגוד העובדים הסוציאליים, שלכך אני נדרשתי לכאן. אני רק, בהערת אגב, לפתיח של פנינה, גם אשתי במקרה גינקולוגית, אבל שלושת ילדיי הכריזו עוד בקטנותם שהם רופאים לא יהיו ועובדים סוציאליים לא יהיו. האם זה אומר שנכשלנו בחינוך או הצלחנו בחינוך? זה שווה ליום עיון אחר. בכל אופן... שלא יהיו עורכי דין. טוב, זה לא יצאנו בכלל במשפחה. לא, לא. אוקיי, אני, שלא כמו טלי, אני אקח יותר באמת את החלק של המטפל והצד שלו לצורך העניין, ואתייחס, אולי אני אגע בכמה היבטים אתיים לצורך העניין, אף על פי שקשה מאוד לעשות את החלוקה, כי גם האירוע שהוצג פה כרקע לדיון, ההיבטים המשפטיים נדמה לי חזקים יותר מההיבטים האתיים, אבל אני אקח כמה וכמה דברים, ואולי רק אומר
שמה שעומד ברמה האתית לצורך העניין, זה קוד האתיקה, הוא מה שמכוון אותנו. ולא פעם טועים וחושבים שקוד האתיקה הוא בעצם משהו, מסמך שנועד להגן על הלקוחות. לא נכון. קוד האתיקה נועד להגן על העובדים הסוציאליים מפני עצמם. או אם תרצו, קוד האתיקה של הפסיכולוגים, להגן על הפסיכולוגים מפני כשלים בעבודתם. כמובן שהפתרון, התוצאה היא כמובן הגנה על הלקוחות, אבל עיקרו של הקוד הוא מכוון לעובדים לכך מה שהם עושים. שלוש שאלות. זה מה שיש לי לצורך הדיון כאן ואני אפרוס אותם. השאלה הראשונה מתייחסת לעצם הרישומים הנמצאים בידיו של המטפל. אני לוקח את העובד הסוציאלי כי אני בא מהתחום הזה, אבל המטפלים גם האחרים. ברור לכולנו, ועל כך אין שום ויכוח, שכל מטפל המחשיב את עצמו חייב לנהל רישום של הדברים שנמצאים בפניו, ככה נוהגים, גם כדי לא לסמוך על הזיכרון, גם כדי לתכנן את מהלך הטיפול, גם כדי שתהיה שקיפות מלאה לעצמו ולאחרים בהדרכות וכולי. על כך אין ויכוח. השאלה היא, למי בעצם שייכים הרישומים האלה? האם הרישומים האלה שנמצאים במה שנקרא במונח המטאפורי תיק, שאנחנו קוראים לזה התיק, האם התיק הזה שייך למטפל, שהרי הוא זה שכותב את הדברים, הוא זה שמנסח באינטרפטציות שלו את מה שהוא שומע, והוא כותב שם סך הכל את הדברים בידו? האם הוא זה שגם אוסף את המסמכים והנתונים מכל מיני מקורות, והוא זה שמכניס אותם לתוך התיק? אז התיק שייך למטפל. או שמה? התיק שייך למטופל, שהרי השם של המטופל בדרך כלל מתנוסס על התיק. וכל מה שמצוי בתוך התיק זה חייו עולמו של המטופל, ואולי כאבו וכל מה שתרצו שמתלווה לכך. שאלה שהיא לא פשוטה כל כך, ומי שיש לו ככה תשובה בשליפה, מוטב שיחשוב עוד פעם, מכיוון שאותו תיק, אותם המסמכים, לא כל כך ברור למי בעצם הם שייכים. יש לזה השלכה מאוד גדולה, כאשר באים ואומרים, אוקיי, עכשיו בוא נראה מי מוסר, מי מוסרים, מי מוסמך להחליט להעביר את זה, כי למי זה שייך. ההנחה המוסדרת על ידינו, על פי הפרשנות שלנו לחקיקה זו או אחרת, היא שהתיק, המסמכים, שייכים למטפל. אף על פי שהמטופל תרם את חלקו העיקרי. זה נובע מכך שלא רק שזה נמצא ברשות המטפל, וגם כשהמטופל מסיים את תקופת הטיפול, הוא לא לוקח את התיק איתו, התיק נשאר בחזקת המטפל עד כך וכך זמן מאוחר יותר, אלא שאם נשים אפילו אצל העובדים הסוציאליים את הסימן, החוק של העובדים הסוציאליים, סעיף 7 בחוק העובדים הסוציאליים שמתייחס למסירת מידע, לא כתוב שם שהעובד הסוציאלי חייב למסור ללקוח את המסמכים. לא. כתוב שם שהלקוח זכאי לבקש לראות את החומר. זאת אומרת, אם הוא לא יבקש, הוא לא יקבל. אם הוא יבקש, הוא זכאי לקבל. זאת אומרת, בעצם החומר שמצוי בידי העובדים הסוציאליים, בידי המטפלים, חומר ששייך למטפל, שהוא יכול בתנאים מסוימים, במקרים מסוימים, לשתף את המטופל במה שיש בתיק. אני עושה את זה אולי בהקצנה, אבל על פי רוח החוק ועל פי הנוהל המקובל, כך הם הדברים. רוב רובם של הלקוחות לא מבקשים לראות דבר וחצי דבר ממה שקורה בתיק, אלא אם כן נקלעים לסיטואציות מסוימות או עומדים על זכותם, ואכן חלק מבקשים. החוק קובע, אגב, הסעיף הזה והחוק יודע יפה מאוד לציין בחומרה, כי סעיף אחד אחר כך שמדבר על חיסיון, על סודיות, שם כתוב במפורש, בצורה מאוד ברורה, שעובד סוציאלי חייב לשמור על סודיות. שם אין משהו פסיבי שאתה צריך לחכות שמישהו יבקש ממך. החוק אומר שהיה ולקוח מבקש, רשאי העובד הסוציאלי למסור לו את החומר, את חלקו, את כולו, הוא יכול גם לסרב.
יש פרוצדורה מסוימת שבהם העובד, הלקוח רשאי לפנות במידה וסירוב, הוא יכול לפנות לוועדת מידע שמשמשת כבוררת וכולי, כדי למצות את זכויותיו, וגם אז לא ברור שתמיד הוא יקבל. אבל השאלה הבסיסית למי החומר שייך, זה שייך למטפל שרשאי ולפעמים אפילו כדאי שישתף מבחינת השקיפות, מבחינת מה שאנחנו מקובל היום בטיפול, ישתף את המטופל במה שמצוי. השאלה השנייה היא, והיה והגיע בקשה, ואני מדבר כרגע ברמות של המטפל מטופל, עדיין לא לפני בית המשפט או בפני גורם אחר. המטופל אכן רוצה לקבל מידע. השאלה היא, או במקרה הזה, אולי גם בכוחו לצורך העניין שרוצה חומר. האם איזה חומר או איזה מסמכים או איזה דברים, אלו דברים ברישום שמצוי בידינו, אנחנו באמת אמורים למסור. החוק אומר שהעובד הסוציאלי המטפל חייב למסור ללקוח את כל הדברים המצויים בעניינו, זולת שניים. אחד, דברים ששייכים לגורם אחר, צד ג' כלשהו שמופיע בתיק, כי אז צריך לבקש ויתור סודיות גם מהגורם האחר. ורישומים אישיים של המטפל. וכשאני מדבר רישומים אישיים, זה לא רשימה למקולת שנשכחה בתוך התיק, זה כל מיני מחשבות והגיגים, או אולי תוכניות טיפוליות שהמטפל רשם לעצמו. אני יכול לומר עוד דבר, שעליו יש קצת ויכוחים, מה קורה, מה דינם של מסמכים שלא המטפל רשם אותם, אבל נמצאים בתיק, סיכומי מחלה, סיכומי טיפול וכל מיני דברים שכאלה. היום הכלל המקובל הוא שכאשר מדובר במסמך שהעובד המטפל יצר אותו, כלומר הוא הפנה את הלקוח לגורם אבחוני והגורם האבחוני העביר את הדוח, זה שייך לתיק, זה שייך באחריותו של המטפל. אבל אם יסתבר תוך כדי טיפול שאדם היה לפני 10 שנים בבית חולים במחלקה זו או אחרת, והגיע שם איזשהו חומר, אין חובה למסור את החומר הזה, צריך לידע ללקוח אם הוא רוצה את החומר, שמצוי גם מסמך נוסף מבית חולים כזה וכזה, שיפנה לשם ויבקש את החומר משם, כי אין שום בעיה אולי שהם ייתנו לו, כי מלכתחילה לא היה ברור שהלקוח יקבל. אפשר עוד להתווכח בנושא הזה, ובכל מקרה חשוב מאוד להבהיר. המסר שהרבה פעמים, ואני כרגע מייצג לצורך העניין את העמדה של המטפלים, שמדרשים לפעמים למסור את התיק. זה מושג כזה שלפעמים באים, אנחנו צריכים את התיק, אין דבר כזה. לפחות לא במהות המעשית. אם צריכים חומר, צריכים לפשפש היטב בדברים שקיימים, צריכים לבדוק מה החומר המסמכים שקיימים, ולעשות את הבדיקה המדויקת, אלו מתוך הדברים אין שום בעיה למסור, אלו מתוך הדברים יש הסתייגויות ואולי צריך למחוק שמות אחרים, צריכים לעשות בהם משהו, ואלו דברים שאולי לא נמסור אותם בכלל. לא מעט מטפלים החלו לנהל תיקים כפולים. הם באים ואומרים, כיוון שאולי אני אדרש על ידי בית המשפט להגיש דו, אז אני אנהל תיק כפול. אפשר לארגן גם שני ארגזים כפולים, זה לא משנה את העניין, כי בתוך התיק לא משנה, אתה בסופו של דבר מוציא את המסמכים הרלוונטיים ומוסר אותם. מה שחשוב זה שעל מסמך רשמי לא יופיעו דברים שאתה אחר כך תצטרך למסור ותהיה לך עם כך בעיה. זאת אומרת, כל מי שמנהל רישום, רישום של פגישות, רישום של שיחות שהיו או סיכומי ישיבות וכו' וועדות, אלו צריכות להיות נקיים מכל מיני שרבוטים של כל מיני הערות להדרכה אחר כך וכל מיני אמירות, כי אחר כך תהיה לך בעיה עם הטיפקס להתחיל לתקן ולמחוק, זה לא מכובד וזה לא נכון. אבל אז בתוך התיק יכולים להיות מסמכים שאתה רוצה ומסמכים אחרים שאולי אתה מעדיף שלא למסור אותם. ואז אנחנו מגיעים בעצם לשאלה שהיא בעצם בתוך האירוע שהובא לידינו, מה קורה כאשר אנחנו רוצים למסור או נדרשים למעשה למסור חומר לצד ג' כי מולי, מול המטופל, הרי אמרתי, החומר שייך למטפל, המטופל הוא חלק מתוך העניין, זכותו לבקש לקבל אותו, יקבל אותו לפי המקובל. אבל כאשר צד ג' במקרה שלנו, כמו שהוצא כאן, האורחי דין או של הנאשמים רוצים לצורך. זו שאלה הרבה יותר מורכבת,
והיא מעלה שאלה אתית שקצת הוזכרה קודם מבחינת מה שנקרא אחריותו החברתית של המטפל. אני לא בקי ולא רוצה, אל תתפסו אותי במילה, לגבי מקצועות טיפול אחרים, אבל לגבי עובדים סוציאליים אני יכול להגיד בצורה ברורה, אחריות האתית של העובד הסוציאלי אינה רק לגבי הלקוח. פרק 2 בקוד האתיקה אומר שאחריותו האתית של העובד הסוציאלי היא גם כלפי החברה. ויש מה לעשות כמעט בכל סיטואציה וכל מצב, מה שאנחנו קוראים ריבוי נאמנויות. אתה נקלע לסיטואציה שמחד יש לך נאמנות ללקוח שלך, ואתה רוצה לשמור על הסודיות ולשמור עליו מפני דברים שיצאו החוצה. מצד שני, אתה גם חי בחברה, ואתה רוצה שיעשה צדק. ואתה רוצה שיהיה צדק, יהיה כמה שיותר, כל החומר יהיה פרוס. השאלות האלה של עשיית הריבוי הנאמנויות, או הנאמנות הכפולה, באה לידי ביטוי בהרבה מאוד תחומים, ובהרבה מאוד מצבים, לא רק של מסירת מידע, אנחנו מדברים על מצבים כאשר אתה יודע, החל מדברים שאולי מעלי יעלו חיוך, כי הם כאילו נתפסים כמשהו שוליים, כאשר לקוח שלך מקבל הבטחת הכנסה בעקב הצהרתו שהוא אינו עובד, והוא יושב לידך והוא מספר לך על הביזנס הגדול שיש לו, האם מחובתך לשמור על ביטוח הלאומי, על כספי המדינה, אני יודע, ולדווח עליו? האם אתה לא צריך לעשות את זה, כי אתה נאמנות בדברים מאוד מאוד קטנים, ואולי דברים הרבה יותר גדולים, כמו שאני הרבה פעמים, כיוון שאני עוסק בהימורים, אז אני תמיד בא ואומר, הדוגמה הקלאסית של אתה נקלע לסיטואציה, כאשר מגיע אליך מהמר, נקרא לו אופר לצורך העניין, והוא איש העולם הגדול, משחק, רץ מיליונים, ואתה שואל אותו באחת הפגישות, איך אתה הצלחת להגיע לכל כך הרבה כספים? אז הוא מספר שיש לו אחות, אתי אחת, שהיא עובדת בבנק, והוא, זה, אתה יודע, כשהוא בלחץ, ואתה קודם כל בודק איזה בנק, שאין לך שם חשבון, שיהיה בסדר, בלי עניינים אישיים, ואז אתה שואל את עצמך, רגע, והוא אומר, אל תספר לאף אחד, אני לא רוצה לפגוע באחותי, ואתה, שוב, באיזה גבול, באיזה רמה, הנאמנות שלך באמת היא רק ללקוח, או הנאמנות שלך היא אולי לחברה. במקרה הזה שלנו, יש שוב צד מאוד ברור. המסר שלנו כוועדת לאתיקה מקצועית לאנשים שפונים אלינו, כאשר אתה נדרש, אין מצב שעורך דין פונה אליך ואומר, תביא לי את התיק, אני צריך את התיק כי דחוף לי נורא, מחר אני צריך את המשפט. אין מצב כזה. הכי טוב, תבקש מבית המשפט שייתן את דעתו ותבקש צו של שופט לקבל חומר. יש בעיה, אני עוד שתי דקות, יש בעיה ש, ואני אומר את זה בצער, של קצת התבדלות, לפחות של עובדים סוציאליים, גם של כמה וכמה מקצועות, כנגד אנשי שררה, לצורך העניין, לפעמים עורכי דין. עורך דין בא ואומר, אני צריך את החומר, העובדים נורא נבלים וישר מוסרים. ואחר כך שואלים, רגע, זה בסדר? איפה היית קודם? לא, לא מוסרים, אלא רק על פי צו של שופט. והוזכר קודם, יש בחוק העובדים הסוציאליים חיסיון של עובד סוציאלי, והיה והעובד חושב שיש חומר שהוא לא רוצה למסור אותו, הוא רשאי להגיע לבית המשפט, לבקש את החיסיון, וזה נכון, העובדים הסוציאליים ואנשי טיפול אחרים אין להם חיסיון אבסולוטי, כמו שהוזכר לעורכי דין, החיסיון מוגבל, השופט יכול לקבוע האם יש בכך טעם למשפט וראוי שהחומר יוצג או לא, אבל זו החלטה של השופט. כמסר אחרון, כשלב אתי או כאמירה אתית בטיפול, לצערי עובדים רבים, בעיקר כאלה שעוסקים בפרקטיקה הפרטית, מבטיחים ללקוחות שלהם סודיות מוחלטת. אין דבר כזה. סודיות מוחלטת למעט מה שהחוק יחליט. ולכן חשוב מאוד להבהיר לכל לקוח, כאשר אתה אומר, יש חובת דיווח במקרים מסוימים, שאנחנו, אתם מכירים את זה יותר טוב ממני, ויש רשות דיווח, ולפעמים אנחנו נצרכים לדווח. אין מצב כזה של סודיות מוחלטת. תודה. אני רוצה לנצל את המעמד שלי כמסכם וכמנחה
כן, להגיד שאני חולקת לחלוטין על חלק מהדברים שנאמרו כאן על ידי יושב ראש ועדת האתיקה של איגוד העובדים הסוציאליים. אני חושבת שהמידע הוא של המטופל, אני חושבת שהחיסיון הוא של המטופל, אני חושבת שאחד מאושיות חובת הסודיות המוטלת על מטפלים למיניהם וגם על עורכי דין, וגם על כל מי שעוסק ביחסים עם אנשים אחרים ונותן לו ייעוץ וטיפול, הוא לאפשר לאותו הפונה אליו לומר את כל אשר מליבו. אם אנשים לא יהיו בטוחים שעורכי דין או עובדים סוציאליים או פסיכולוגים או מטפלי מין למיניהם ישמרו בסוד גמור כל מה שאומרים להם, וכי אותו מידע הוא קניינם הם, תרשו לי לרגע להיסחף לתחום של המשפטים, אז הם לא יגידו את כל אשר מליבם. ואם הם לא יגידו את כל אשר מליבם, אז אנחנו המטפלים ואו עורכי דין ואו הרופאים לא נוכל לתת להם את הטיפול המיטבי. אז כן, אנחנו בכובע של ניגוד עניינים בין הכובע שלנו כמטפלים, בין הכובע שלנו כשומרי, כסוכני חברות, אתם קוראים לזה, כאנשים שדואגים לסוציאליזציה ולקטע חברתי, אבל אני באה ואומרת, כן, אני אשמור על האינטרסים של החברה, אבל קודם כל על המטופל, קודם כל על הסוד. מתי אני אגלה את הסוד? אם המטפל יוותר, אם המטופל, סליחה, יוותר, ואם בית המשפט לשם עשיית צדק יכפה עליי, לאחר שהוא יעשה את השקלה וטריה לצורכי עשיית הצדק, ואז לא תהיה בידי ברירה. זה דבר אחד. אני רוצה לתת לקהל זמן לשאול שאלות, אני רואה שקצת רוחות רותחות פה. אני רוצה רק לסיים באמירה של כבוד השופט בדימוס מישאל חשין, שאחד מפסקי הדין היותר ידועים שלו אמר שקטין הוא אדם, וגם אדם קטן, וגם אדם קטן זכאי בכל זכויותיו של אדם גדול. וזה אני רוצה לסיים את הפאנל שלי, ואני אשמח מאוד לשמוע שאלות ותפנו אותם לאנשים המתאימים. גם לי אפשר. כן, בבקשה. למשל במקרים של יש חובת דיווח או למשרד התחבורה, במקרים שמישהו פסיכוטי או מישהו יש לו בעיה מנטלית, נוירולוגית, או יש חובת דיווח, אז אין חיסיון מלא, זה החוק קובע. או במקרים שנניח עולה חשש מתוך הטיפול, המטפל מקבל חומר שעלול לפגוע, הוא עלול לרצוח מישהו, הוא עלול לעשות איזשהו, שוב יש חובת דיווח. אז זה נקודה שרציתי פשוט להתייחס אליה. הנקודה השנייה לגבי העניין של... רק שנייה אחת, קודם כל אני בהחלט מסכים, אמרתי שהחובת שמירת הסודיות גם בחוק העובדים הסוציאליים, סעיף 8, יש שם לפחות 7 סעיפים של הסתייגות שחלק מהם, ויש כמובן אותם מקרים שבהם אנחנו חייבים, לכן אמרתי אין סודיות מוחלטת בגלל זה, כן. אוקיי. ההערה השנייה מתייחסת לתיק. שכאילו מדברים על העניין הזה של אפשר להוציא חומר מהתיק וחלק לתת, אתם מדברים אולי על מושגים של התיק של פעם. היום הכל ממוחשב, אני עובדת בקופת חולים. עכשיו, החומר שם אי אפשר לעשות בו שינויים, מה שאני כותבת נשאר בתיק. וכולל מסמכים שאני מקבלת, ואני כותבת לי נניח סיכום משפוז ממקום כזה או ממקום אחר, החומר נמצא בתיק. אז אין אפשרות לעשות סלקציה של איזה חומר אני אוכל לתת ואיזה חלק חומר אני לא אוכל לתת. אני רוצה שרוצה לענות לי תעלי. אני רק רוצה להעיר, את אולי בקופת חולים, רוב העובדים הסוציאליים עובדים בשירותי הרווחה בארץ, אפשר לספור על יד אחת אולי או שתיים כמה אגפי רווחה בארץ עובדים במחשבים. עדיין רוב העובדים הסוציאליים כותבים בתיקים. לא, השאלה איזה תוכנות יש. שירותי בריאות כללית, יש תוכנה שאתה לא יכול לשנות את רשימה רפואית, אי אפשר לשנות אותה. עדיין התיקים, רוב העובדים הסוציאליים מכירים תיקים, לא כל כך מחשבים. הדיון של טכנולוגיה ומשפט, אני... צריך לעשות לזה יום עיון אחר, באמת, הוא מרתק, אבל אני מאוד מסכימה איתך שיש פה שאלה של האיך. מבחינת החוק, אני כבר אומר, הסינון הוא לא אחריותו של המטפל. בית המשפט רואה בעין מאוד לא יפה, ואני בלשון המעטה, מטפלים שבטעות שוכחים דף. זה לא ראוי, זה גובל באמת בעבירות פליליות, ולא ראוי לעשות את זה. אבל...
מי שכן יכול ויודע ומוסמך לעשות את הסינון הזה, זה בפירוש א' הצדדים להציע איזושהי או פרפרזה או איזשהו צמצום, ובהחלט בית המשפט, והיו לנו מקרים, ברוב המקרים שבהם בית המשפט כבר הסכים למסור את החומר, אף פעם זה לא היה באמת איזשהו תיק עם שדחן, אלא ממש מה שנקרא עקרון העיפרון הכחול. לוקחים ועוברים ומסמנים בעדינות מה כן שייך ומה לא שייך ומה נמסר ומה לא נמסר, ברמה של משפט כן ו-20 משפטים לא. בית המשפט. א', אנחנו מציעים איזשהו צמצום, אם אי אפשר להגיד לא על הכל, אבל ב', בית המשפט בהחלט יכול ומוסמך. באחד המקרים אני אפילו אומר, הפרקליטות הציעה פרפרזה, כי היה המון חומר פסיכיאטרי, רובו לא היה רלוונטי, קשה היה מאוד לברור את הדברים, והפרקליטות הציעה פרפרזה, הסניגור ביקש את כל התיק במלואו, הפרקליטות הציעה פרפרזה, אנחנו הצטרפנו כצד בטענה שגם הפרפרזה מוגזמת, שהיו שם חלקים בפרפרזה שהיו מיותרים ולא רלוונטיים, בית המשפט קיבל את העמדה שלנו, ואכן מסר את הפרפרזה, אחרי שגם מתוכה מסר את החלקים. דבר שני שצריך לומר, שגם על השאלה על האיך, היא גם רלוונטית. גם כשבית המשפט מורה למסור את החומרים, לא חייב לומר, נא העבר עותק לידי הנאשם. אנחנו במקרים כאלה מתעקשים שהזכות היא זכות תהיה רק של עיון, רק של עורך הדין ורק בבית המשפט. וכך לפחות אני יודעת שהמידע הזה נמצא בראשו של עורך הדין ולא בידיו של הנאשם, שכמובן יכול לעשות בו שימושים שאינם בהכרח לצורך משפט הוגן. כל התיקים ממוחשבים, וכתוצאה מזה יש מצב שיש הרבה מקומות, כמו מרפאות מיוחדות למשל לבני נוער, שמנהלים שם תיקים ידניים רק בשביל שזה לא יהיה במערכת. אין בישראל שום חוקים או תקנות או התייחסות, לא של משרד הבריאות ולא של גורמים אחרים שאני יודעת עליהם, לגבי הנושא של רשומה ממוחשבת, על מנת זה להגן על דברים רגישים, וכתוצאה מזה יש כל מיני מצבים אבסורדיים, למשל, תיק רפואי צריך לעבור לביטוח לאומי כשיש נגיד איזושהי תאונת עבודה, עובר כל התיק, אוקיי? ויתור. כן, אבל זה לא... בדרך כלל חותמים על ויתור על סודיות, את לא יכולה להוציא אם את לא מקבלת טופס ויתור. נכון, אבל אני רוצה לחדד, אני רוצה לחדד את העניין, יכול להיות שלפני 20 שנה אישה סיפרה לרופא שבעלה עיכה אותה, ועכשיו יש לה תאונת עבודה, וכבר נתקלתי במקרה של אישה, שכשהגיעה לביטוח לאומי, הפקיד אמר לה, אולי בכלל לא נפלת כמו שאת אומרת בעבודה, אולי בעלך עיכה אותך. כך שהדברים האלה, צריך לשנות את החקיקה, וגם כאן צריך לשים דגש שיועברו אך ורק חומרים רלוונטיים, וצריך להסדיר בחוק מי יהיה הגורם שיסנן את זה, על מנת שלא יאשימו את המטפלים שהם סיננו ושכחו וכדומה. ונכנס לזה כמובן הנושא של הטכנולוגיות, אבל גם נושא של חשיבות של ועדה רב מקצועית שתדון ותסדיר את הדברים האלה. והנקודה האחרונה שאני רוצה להעלות, שיש גם נושא של סכנה למטפלים, אוקיי? אנחנו יודעים על כל מיני מקרים שהגיעו לידי בתי משפט, מקרים חמורים של עבירות רצח וכדומה, שמטפלים תיעדו איומים ובני משפחה שפוגעים, שהקורבנות מסרו להם, גם במקרים של בגירים שאין על זה חובת דיווח וכו', וברגע שהחומרים האלה מגיעים לידיהם של הסנגורים, יכולים להגיע נורא בקלות גם לידיהם של המשפחות, ולפעמים זה דברים מאורגנים ומתוכננים מראש, ויש גם סכנה למטפלים, וכולנו כאן, חלקנו, מטפלים, וגם על זה אותה ועדה שאולי אי פעם תקום צריכה לתת את הדעת, כי למטפלים גם אין שום סיוע, אין מרכז נוגה שעוזר למטפלים. טוב, זה האתגר הבא שלנו. ואין זכויות חוקיות למטפלים. דנה, מרכז המטפלים. רציתי רק לומר, ככה עד שתגיע, אני רוצה לומר שקודי האתיקה, לא רק של העובדים הסוציאליים, נכתבו בזמן הלוח וגיר ונייר ועיתון ועת, היום בעידן האינטרנט, בעידן התקשורת, הם לא תמיד תואמים, ובהחלט אחד הדברים שצריכים לעשות, להראות איך אנחנו עושים, כי יש המון כשלים בהעברת מידע באמצעי תקשורת שמגיעים לכל פני אנשים, בבש לא ראוי. טוב, רק לפני סיום, יש לי גברת אחת שיש לה שאלה מאוד חשובה, אנחנו ניתן לה, ובזה נגיד לכם תודה ונשלח אתכם החוצה. כן, בבקשה. לא, לא החוצה, להישאר פה, סליחה. רק אותנו. רק אותנו החוצה.
כן. נשלח את עצמנו. אני דוקטור מירי קרן, אני פסיכיאטרית ילדים. עוד לפני, בלי שום קשר, כן מחשב, לא מחשב, חוק זכויות החולה מחייב אותנו כיום למסור לא רק את הסיכום, אלא כל התיק אם הוא רוצה. ואני חושבת שאנחנו פה צריכים לציין, לא, אבל הוא זה המטופל, אבל רק להזכיר שאנחנו מדברים פה על הורים וילדים, ולעיתים די קרובות, במיוחד בכל המצבים שאנחנו דיברנו עליהם הבוקר, יש ניגוד אינטרסים בין ההורים לבין הילד. ואם אני מוסרת את התיק להורה, או אפילו יכול להיות בין שני ההורים, רק לעשות את המצב עוד יותר מסובך, אבל מאוד נפוץ, אם אני נותנת את התיק להורה, ואני כתבתי שם שההורה סובל מהפרעת אישיות גבולית, וזה תיק שהולך לדיון סביב באמת חשד לביוז כלפי הילד, ההורה השני יכול בהחלט להשתמש בזה, והשאלה פה מי המטופל וכלפי מי יש לי סודיות, חובת סודיות, מבחינתי היא ברורה, זה כלפי הילד, אבל אין כזה דבר ילד בלי ההורים, מישהו חכם כמו ויניקוט אמר את זה כבר. אז אין, זה לא כל כך פשוט, ואני חושבת שאתה הצגת את זה קצת בצורה, לטעמי, קצת טיפה פשטנית, ולמצבים האלה אין לנו מענה טוב. יש ועדות אתיקה בכל אופן בהרבה בתי חולים, אני יודעת שבבית חולים גאה, אם אני מתלבטת מה למסור ומה לא למסור, אני עושה ראש קטן ומעבירה לוועדת האתיקה, אבל בוועדת האתיקה יושבים בדיוק, חברים בדיוק שמתלבטים בדיוק באותן הנקודות. ואני חושבת שצריך לחוקק איזה guidelines יותר ברורים, מה מותר לנו, מה אסור לנו, וזה לא משנה אם אתה עושה רשימות או לא רשימות, ברגע שאתה מקבל בעצם צו מבית משפט, אתה חייב לתת את כל מה שיש לך. אז מה שאנחנו עושים, וזה פה, אנחנו כותבים פחות. וזאת בעיה? טוב, תודה רבה. אנחנו חייבים לסיים. אני מודה לכם מאוד. תודה רבה.